ואיך זה גם קשור למוכיחים של הדור? איך זה קשור? אז הנושא הוא פשוט. מה שרבי נחמן אומר זה כזה דבר. בעולם שלנו יש מלא טוב. אין סוף טוב. כמה טוב יש? אין סוף. למה אין סוף? לפי כמות הצורות. יש אין סוף צורות. יש אין סוף צורות של טוב. לדוגמה, אתה פותח טלוויזיה, אתה יכול ליהנות מכל דבר. כל דבר שקורה לך, אתה יכול ליהנות ממנו. זה נקרא המוכיחים שנותנים לך מוסר. מי הולך ונותן לך מוסר? הטלוויזיה, העיתון, האנשים. מה שקורה סביבך, זה בעצם המוכיחים. הם אלה שמוכיחים אותך. ומה שרבי נחמן אומר, זה שאם אתה רוצה ליהנות מהחיים שלך, מה שקורה לך ביום יום, אתה צריך שתהיה לך אמונה. מה הכוונה שתהיה לך אמונה? שיהיה לך את השכל שמבין שהכל אחד. שאצל הטיפשים קוראים לאמונה, כי זה נראה להם לא הגיוני. אבל רבי נחמן אומר שאם תתקלקל לך האמונה, אם ההבנה שלך שאומרת שהכל אחד תתקלקל לך, אז אתה גם לא תוכל לקבל את השכל שמבין... לא, ואז זה יהפוך לך להיות לכפירות ואפיקורסות, ואז כל החיים שלך יהיו רעים. עכשיו, זה נקרא חותם בתוך אותה... הבנתם? הבנו? עכשיו בואו נקרא את הכל מההתחלה, ועכשיו תראו שהכל היה כתוב מההתחלה. עכשיו תראו איך הכל מתחבר לנו דבר לדבר, אז בואו נקרא מההתחלה. דע שיש חותם ויש חותם בתוך חותם. אוקיי, יש לנו חותם וחותם בתוך חותם. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבתוך האדם עצמו יש את הכוח השכלי ויש את הכוח של האין שכל. אוקיי? יש בתוכך שכל שאומר זה טוב זה רע, ויש בתוכך חותם חיצוני שאומר הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד, הכל אחד. עכשיו, אם הכל אחד הזה קיים אצלך, אז הטוב והרע הם טובים לך. אבל אם הכל אחד נדפק לך, אז גם מה שקורה בפנים, הטוב והרע הם מרירים לך, כי הם דופקים אותך. זה או שהטוב והרע הם טובים מאוד עבורך, או שהם רעים מאוד עבורך. אם הבן אדם הכל כולו בעצם מנתק את עצמו, ואין לו אמונה כביכול שיש אחד, אז הוא נמצא במצב... אם הוא מנתק את עצמו? למה הוא? אתה? רגע, חכה אתה. נו? אם בן אדם מנתק את עצמו, אם אין לו אמונה שיש אחד, שהכל אחד, אז הוא נמצא הכל כולו בצמצום שלו, הוא סובל בגלל זה. זה הצהרה. עכשיו, למה אנחנו קוראים לזה אמונה? אנחנו קוראים לזה הבנה בעצם. קוראים לזה אמונה כי זה נראה שכל גדול. לא, כי מבחינת הבן אדם, נניח לבד בן אדם פעם, הוא שואל לו הכל אחד, אני אבל מהיר לו את זה. הוא מאמין שזה אחד. מבחינת לא כרגע זה אמונה. ואם הוא לא יאמין לך שזה אחד, דיינו אם הוא יהיה מספיק טיפש כדי להדחיק את זה שזה אחד, אז הוא מצמצם. עכשיו בואו תראו איך הכל כתוב. אז מה כתוב? ויש חותם בתוך חותם. עכשיו, חותם הוא, כי יש מוכיחי הדור, והם מבחינת רגליים. מה זה רגליים? בקבלה הרבה פעמים רגליים הכוונה, המקום ששם נמצאים הקליפות. מה זה רגליים? הדבר שהכי קרוב לארץ. מה, אפילו הג'יפה הכי... לא, הרגליים זה מה שדורך על הקרקע. הידיים זה הדבר הגבוה. מהלב. כן, הרוחני יותר. הרגליים זה כאילו הדבר הנמוך. עכשיו, מה זה אומר רגליים? הסתרי תורה, זה גם כתוב במקומות אחרים, הם נקראים, הם מלובשים ברגליים. זאת אומרת, הסודות, השכל הכי גדול נמצא ברגליים. אתה רוצה ללמוד דברים חדשים? התובנות הכי גדולות מסתתרות בתוך הדברים הכי קטנים. זה נקרא רגליים. עכשיו, הרגליים האלה, זאת אומרת, הדברים שקורים לך ביום יום, הם נקראים מוכיחי הדור. למה מוכיחי הדור? כי הם מלמדים אותך בעצם. עכשיו, מתי הם מלמדים אותך? כשיש לך אמונה. אם אתה מבין שהכל אחד ואתה מבין את זה טוב, אז כל דבר שאתה רואה בעולם, זה מזכיר לך שזה אחד, כי אתה מבין איך זה קשור לאחדות. אבל אם אתה מתקלקל לך אמונה, אז אתה לא יכול לקבל מוסר ממי שמוכיח אותך. מה זאת אומרת? אתה לא יכול להבין את השכל שמלובש בכל דבר. עכשיו בוא נמשיך. והם מבחינת רגליים, ונקראים רגליים. למה נקראים רגליים? למה הדברים שיש בעולם? בוא נגיד הטלוויזיה. למה סרטי טלוויזיה נקראים רגליים? על שם שהם... לימודי אלוהים שהם לומדים כביכול את אלוהים שנותנים לו עצות. מה הכוונה שנותנים לו עצות? הכוונה היא שאתה דרך הדברים האלה כאילו מקבל עוד עצות איך להתקרב לאלוהים או משהו כזה. אפשר לעשות את זה בכל מיני היבטים. והם הולכים בשליחותו לישראל. מה הכוונה הולכים בשליחותו לישראל? הכוונה היא שכל כלי התקשורת, כל העיתונות, כל זה, כל זה, למה הם קיימים? מי שלח אותם? אלוהים.
לאיפה הם הולכים? הם הולכים לישראל. מה הכוונה לישראל? לנקודה? לישראל. לנקודת השכל שיש בתוך כל אחד. ישראל הכוונה, נקודת השכל שיש בתוך כל בן אדם. בתוך כל בן אדם בעולם, בתוך כל ישות, יש אפשרות להתחבר לאחדות. והנקודה הזאת נקראת ישראל. עכשיו, זה גם כתוב בתורות אחרות. כן, הכוונה, ישר אל, עניינים, נקודה שכל אחד. עכשיו, הם הולכים בשליחותו לישראל להוכיחם ולהחזירם להשם יתברך. זאת אומרת שכל תהליך, אם אנחנו נתבונן בזה עכשיו, עוד פעם שאנחנו קוראים את הטקסט, אז כל תהליך שבו מקרבים את עם ישראל אלוהים, זה בעצם תהליך של, שנקרא מוכיחי הדור, בעיקרון. ואם אנחנו נפשיט את זה עוד פעם, אז מה שזה אומר, שכל דבר שמקרב אותך לאלוהים, זה בעצם נקרא רגליים שהולכות להזכיר לך. ואם נפשיט את זה עוד פעם, כל שכל בעולם שמקרב אותך לאחדות, זה נקרא מוכיחי הדור, זה נקרא רגליים. כל דבר בעולם שפונה אליך, לנקודה הפנימית שבתוכך, בדרך זה מנסה לחבר אותך לאחדות, זה נקרא מוכיחי הדור. ועל שם זה נקראים מבחינת רגליים, על שם העצה, אוקיי. ועל שם ההליכה שולחים משותו לרן הרב. וכשהשם יתברך גוזר גזר דין בעולם, והדין הוא התורה, כי צריך להיות דין תורה, ומחמת שהם לימודי אדוני, אז הוא מתייעץ איתם ומגלה להם את הדין תורה שנגזר על הדור. מה זאת אומרת? הכוונה היא שבכל דבר ודבר שאתה רואה בעולם, יש בו שני צדדים. בצד אחד יש בו סוג של רחמים, אתה יכול לחוות אותו כדבר טוב, כהתגלות של אהבה, של אכלה. בצד שני, אתה גם יכול לחוות אותו כדבר רע. כל דבר שיש בעולם, זאת אומרת שבכל דבר ודבר שיש בעולם יש בו צמצום. כן, אבל כל דבר ודבר שיש בעולם יש בו סוג של צמצום. וצמצום זה נקרא דין. בן אדם שמדליק טלוויזיה, לא משנה מה הוא רואה, זה מתכון לסבל. למה? כי כל זה צמצום, צמצום כזה, צמצום כזה, צמצום כזה, ספר מצומצם כזה, ספר... למה קוראים לזה דין בעצם? בזה שאתה רואה את דינו שהוא רק כזה? לא, דין, דין הכוונה, למה קוראים לזה דין? דין הכוונה באנלוגיה לדבר רע, לשיפוטיות. כן, עכשיו, ורבי נחמן אומר, אלוהים כאילו מגלה לחכמים את הדין תורה שנגזר על הדור. זאת אומרת שברגע ש... אם נסתכל על זה מבחוץ, כשבן אדם מספיק חכם, אז כשהוא שומע שמישהו אומר משהו, הוא ישר מבין איזה דין יש לו, איזה דין יש עליו, מה הכוונה איזה דין יש עליו, הוא ישר מבין מה עובר עליו, ממה הוא מתוסכל. כשהוא שואל שאלה, אתה ישר מבין, אם הוא שאל את זה ככה, אז כנראה שהוא מתוסכל מככה וככה. אתה ישר קולט את העניין. כי אתה מבין מה עומד מאחורי השאלה. שורש השאלה. בדיוק. אבל באנלוגיה אלינו, הכוונה היא שבכל דבר ודבר יש דין שמלובש. והם מכסים על הדין תורה וחותמים אותו, מבחינת מעין חתום שלא ינקו מנו החיצוניים, שלא ינעשה מנו חס ושלום דין אכזרי. זאת אומרת, שיש פה תהליך של הסתרה, שכאילו לא לוקחים, כאילו בעולם שלנו יש טוב ורע. והחכם, הוא לא לוקח... הוא לוקח את הטוב והרע, והופך לך אותו לרק טוב. כי באותה מידה זה גם יכול להיות לרע, ליותר רע. אז החכם לוקח לך את זה ליותר טוב. וזה בחינת חתום תורה בלימודי, שלא ינקו מן החיצוניים. ואז הם הולכים ומוכיחים את הדור, שולחים לה לפשר וכו' וכו'. וכשהרע של הדור גובר על החותם ומקלקל אותו, אז נתקלקל שלום העולם ונעשה גירושים ומחלוקות, ההפך השלום. מה זאת אומרת? אם האדם שאמור להבין את המציאות, יש בו כל כך הרבה רע, יש בו רע מסוים מאוד גדול, לפעמים הרע שלו מתגבר על ההבנה של האחדות שנמצאת שם, ואז מזה נעשה גירושים. מה הכוונה גירושים? הכוונה היא שהבן אדם מרגיש גירוש, הוא מרגיש שהוא לא רוצה את המציאות הזאת. הוא נפרד, הוא מרגיש נפרדות, גירושין, אני והמציאות זה שניים, מתגרש, לא רוצה למציאות, כאילו הוא מתגרש מהמציאות, ואז הוא אומר, ונעשה מחלוקות, ואז הוא מתחיל לריב, לריב עם אחרים, לריב עם עצמו. הפך השלום. ויש חותם שהוא למעלה מזה החותם, אבל יש עוד חותם, שהוא בחינת ידיים שמקבלות מוסר מאלו המוכיחים. רבי נחמן אומר, אתה יודע במה זה תלוי, אם אתה תהנה או לא, בחותם החיצוני. זה הדרך שלך לקבל את המוסר ממי שמוכיח אותך. מה הכוונה? יש לך דרך לקבל שכל מכל דבר ודבר בעולם. להתקרב לאלוהים. מה זאת אומרת? להתקרב לאלוהים, להיזכר שאתה אלוהים.
להתקרב לאלוהים זה להיזכר שאתה אלוהים, להיזכר שכל אחד. והידיים, מה זה הידיים האלה? עם איזה ידיים? מה הכלי קיבול שדרכו אתה בעצם זה? הידיים זה בחינת אמונה שנתקבל במוסר. זאת אומרת, האמונה, עד כמה אתה מאמין שהאחדות נכונה. עכשיו, מה זה אמונה? אתה לא באמת אמור להאמין. הכוונה, עד כמה אתה מבין. כאן זה נקרא אמונה, אבל בעיקרון, ככל שאתה מבין טוב יותר שזה אחד, ככה יש לך יותר שכל לקלוט מה קורה פה בעולם מאחורי התהליכים. ולמה? ולמה? שנייה. כי המהות של האחד, תסתכלו, כשבן אדם רואה סרט קומדיה ורואה סרט אימה, מה הוא חווה? נפרדות. אומר, זה קומדיה, זה אימה, זה חדשות, זה מוזיקה, זה נפרדות. אבל מי שנמצא באחדות, הוא אומר, לא. האימה והקומדיה והאקשן, מה זה, מה זה, מה זה, הם כולם אחד. הם כולם משל של דבר אחד. אתם? בן אדם שפותח טלוויזיה, יש בן אדם שחושב, כל דבר זה אחד אחר. כלומר, שאני בעבודה זה שכל אחד, שאני בבית זה שכל אחר, שאני עם הילדים זה שכל אחר. אבל יש בן אדם שמבין, לא, זה אחד. יש פה דבר אחד מאחורה, שהוא מתבטא בכל הדברים האלה. וככל שאתה מבין טוב יותר שהכל אחד, ככה אתה גם מתייחס לחיים בצורה אחידה. מה זה אומר להתייחס לחיים בצורה אחידה? זה אומר שכל דבר שאתה רואה, אתה שם מחבר אותו לאותו אחד, לאותו רעיון. אתה לא מפריד ואומר, זה קומדיה, זה אקשן, זה בית, זה לא, אתה אומר, לא, זה אחד. זה הכל אותו דבר, רק בצורות שונות. וזה נקרא להיות מחובר לאחד. יש לי איזו שאלה. רנדם, אני רוצה לחדד, התהליך שבו אתה לוקח תהליך גשמי ומביא את הנמשל שלו, זה תהליך של אחדות. אתה בעצם מאחד את תהליכים, אתה לוקח את כל התהליכים בכל הצורות השונות, ומוצאים הם את האחד שלהם, מביא כאילו מה אני משאל שיש מאחור. אני רוצה... רגע, שנייה, ואז הוא רואה, בוא נסיים את זה, ואז הוא אומר, ואז צריך שמירה יתרה שלא יתקלקל, שלא תתקלקל לך האמונה, מה זאת אומרת? שההבנה שלך שהכל אחד לא תתקלקל, כי אם היא תתקלקל, אז בחותם, אז החותם הפנימי ירס לך. אם ההבנה שלך שהכל אחד תדפק, אז כל החיים שלך בפנים, כאילו זה או שאתה מבין שהכל אחד ואז אתה נהנה מהכל, אבל אם אתה לא מבין שהכל אחד, אז כל מה שאצלך בפנים נדפק, אז כל החותם הפנימי הלך. עד שתבין שזה אחד עוד פעם, ואז... עכשיו, מה בעצם עשינו פה? לקחנו טקסט, קודם כל ניסינו להבין אותו כפשוטו, וכפשוטו קשה להבין אותו, גם כי קשה להבין אותו, כי הוא בשפה לא ברורה, אבל גם כי יש פה מלא הלבשות, מלא דברים שהם כאילו מלא פירושים. אני לא יודע מה החותם, איזה חותם מתכוון. כי זה לא כתוב בצורה מובנית. זה לא כתוב, תקשיב, יש חותם בתוך חותם, חיצוני, זה לא מובנה. זה כאילו, לדוגמה, שהוא אמר שהחיצוני מגן על הפנימי, הוא יכול להגיד גם הפוך, להגיד הפנימי מגן על החיצוני. יכול להגיד מה שהוא רוצה. למרות שזה היה אותו דבר, כי הפנימי, הכוונה הפנימיות שלך, זה עוד פעם החיצוני, המהות והזה זה אותו דבר. אני אומר, אבל לדוגמה, מה שהוא אמר שהחותם החיצוני מגן על הפנימי, את זה הוא אמר רק בפסקה ב', אחרי שאתה כבר עברת 50 שורות לנושא אחר. תבין? לכן צריך לקחת את הטקסט, לקרוא, קודם כל לעשות את זה מובנה בראש, חותמות, פנימי, חיצוני, מגן, לראות מה העיקר, מה התפל, מה מהות הרעיון, מה הנספח של הרעיון, ואחרי שהבנת את הרעיון, עכשיו חפש איפה יש אצלך תהליך דומה. וככל שאתה מתבונן יותר, אז אתה גם מוצא יותר מהר את ה... כן. יש לי שאלה בנושא, שבעצם את המוכיחים, אני אפילו, נגיד, אם זה טלוויזיה, אם זה זה, לא מצליח להביא שם את האחד, וכביכול, נגיד, החכם הוא המוכיח, אז נגיד שאתה בא ומוכיח, דווקא אני כן מרגיש את האחד, כי יש אפילו שוני בין המוכיחים עצמם. כי אצלך יש נפרדות. נכון? זה בדיוק מה שהוא אמר, כי האמונה... אתה מלביש את זה בצורה שאני יותר מרגיש... אבל זה נכון, אבל כי האמונה שלך התקלקלה, מה זאת אומרת התקלקלה? כי השכל של האחדות התקלקל אצלך, אם השכל של האחדות היותר חזק אצלך, אז היית מקבל שכל באופן שווה מכולם. ותיקון השכל של האחדות זה פשוט כאילו לבוא ולהקשיב... זה מה שכתוב בהמשך, איך לתקן על ידי השיבה, רואים, יש שם סיפור שלם. שזה בעצם מה שאנחנו עושים היום, ישבים ומבינים. מה את אומרת? שכל זמן שאני את הספר של האחדות, אז כל העולם החיצוני או הפנימי שלי, אני אראה אותו בסדר, בצורה טובה. באשר הוא. כן, באשר הוא. ולא משנה איזה צורה יהיה בו, כעס, שנאה, אהבה, מה שאת רוצה. כן.
ואם הם רואים את הסמל של האחדות, אז בלגן. כאילו אתה מבודד. אבל אני רוצה משהו אחר, שתסתכלו, זה לא אכפת לי ממה שכתוב פה בזה, אני רוצה שתבינו משהו אחר, איך מנתחים טקסט. זה מה שחשוב, שאתה לוקח דבר... אני מסתכל על עכשיו, יושב בבים, אני מסתכל על הים, איך אני מנתח אותו, זה אותו דבר, אותו מטרמולוגיה. אז אתה לוקח את הדבר, אתה לוקח את הדבר, ואתה קודם כל מנסה להבין אותו בגשמיות. דוגמה, אתה עכשיו רואה נגיד סירה ששטה במים ופתאום טובעת. מה אני יכול ללמוד מזה שהסירה שטה במים וטבעה? מה אני יכול ללמוד מזה? אז בוא נחשוב ביחד. סתם טבעה. אוקיי? אז מה ראית? ראית צורה שזזה הפכה להיות צורה אחרת. בסדר? עכשיו, מה זה אומר? אז בוא נסתכל נגיד. אוקיי. עכשיו, איך אתה מנתח את זה? אתה אומר, הסירה טבעה. איך אתה יכול מזה ללמוד משהו לעצמך? איך אתה מנתח? אז אתה קודם כל אומר, מה אני רואה מולי? שני כוחות, שתי ישויות. ישות סירה, ישות ים. שם הוא נגיד נפרדות. למה הם היו נפרדות? מסיבה כלשהי. ועכשיו הם התאחדו. זה כמו עיר ותלת, כמו שאמרנו. כן, כן, דוגמה. אתה... המשמעות של דבר. תנסה להסתכל על הדבר, קודם כל ברמה הכללית. יש לי ישות, ועוד ישות. סירה זה ישות אחת, ים זה ישות אחרת. אתה יכול להגיד שכל המציאות אחת זה גם ישות אחרת. ועכשיו, תלכבות. אוקיי, אז יש ישות ועוד ישות, ואז אתה אומר, עכשיו, הם בעיקרון, הם נפרדות. לא רק שהם נפרדות, אלא שהסירה שטה מעל פני הים, זזה מעל משיקות. פני הים. משיקות נגיד, אבל היא הייתה מחוברת קצת. קצת. כן, ואז פתאום הסירה טבעה בים. עכשיו, מה גורם לסירה לדבור בים? עכשיו, סירה טבעה בים, זה לא בכך תהליך רע, זה יכול להיות תהליך רע, זה יכול להיות תהליך טוב. נכון? לפעמים אם זה סירת אויב, אתה רוצה להטביע אותה בים. עכשיו, איפה יש אצל כל אחד ואחד סירת אויב שהוא רוצה להטביע אותה בים? השכל. אתה אומר, אני רוצה להטביע את השכל שלי באין שכל, נכון? כן. רוצה לראות את ה... יש ים של אין שכל, של אחדות, ואני רוצה לקחת את הסירת השכל הזאת, ולהטביע אותה בתוך האין שכל, שתהיה אחד עם האין שכל, שתהיה אחד עם המקיף, עם החותם החיצון. עכשיו, איך, לדוגמה, אתה מטביע ספינה? מה, איך גורם לספינה לטבוע? על ידי מה? זה לא מקיף שאתה רוצה להטביע אותה, כי... להכליל אותה, כבר. אתה רוצה לאחל את הכל. כן, לא, לא להטביע להרוג, אבל להכליל. עכשיו, מה גרם לספינה? עכשיו, בן אדם יושב עם עצמו, חושב. עכשיו, בואו נחשוב בן אדם. בן אדם עכשיו יושב עם עצמו, אומר, איך אני מגיע לאחדות? איך אני מגיע לאחדות? יושב, חושב. אז פתאום הוא רואה מולו, ספינה טובעת בים. אוקיי, מה הוא אמור ללמוד מזה? עכשיו, הוא ישב על הים, אמר, איך אני מתחבר לאלוהים, איך אני מתחבר לאלוהים? לא יכול להתחבר לאלוהים. אני פה, הוא שם. פתאום הוא רואה ספינה טובעת. מה זה אומר לו? זה אומר לו, תסתכל. הספינה לפני כמה דקות הייתה מחוץ לים. מעל פני המים. אף אחד לא האמין שהיא תטבע. היא לא יכולה לטבוע. איך סירה תטבע? יש לה אוויר, כל מיני סיבות למה לא לטבוע. ולמרות שהיא הייתה נפרדת מהים, אף על פי כן היא עכשיו בתוך הים. זאת אומרת שאם הים זה אלוהים, ואתה הסירה, ואת אומר, אני נפרד מאלוהים, אני לא יכול להיות בתוך הים, אני לא יכול להיכלל באלוהים. אז כמו שהסירה טובעת בתוך הים, ככה גם אתה כסירה, אתה יכול להיטבע בתוך, להכליל את עצמך בתוך הים. עכשיו, אז קודם כל ראית, שינוי מולך, ראית סירה, שהופכת להיות חלק מים, למרות שהיא קודם אתה נפרדת ממנו. עכשיו השאלה נשאלת היא, טוב, איך אני לומד מזה לעצמי? אז קודם כל למדת שזה אפשרי. כי לקחנו שתי ישויות וחיברנו אותם, אז אולי גם אתה יכול להתחבר לאלוהים. או נגיד, עכשיו... כן, אבל עדיין בהיבט מסוים יש את הים, נכון? היא כאילו נחלת קצת שני, עדיין סירה בתוך הים. וזה בעצם הנפרדות. מה זאת אומרת? שיש לנו סתכל בהיבט מסוים, יש רק ים ולא אין כבר סירה יותר. בהיבט מסוים, אתה רואה רק ים, היא יכול להחליט. בהיבט שני... הסירה היא עדיין, יש לה ישות בפני עצמה בתוך הים. זה עניין אחר, שנייה. אתה יכול להגיד שאתה מסתכל על בחוץ מה טוב, הים רואה סירה בתוך הים. אבל שנייה, אבל אני רוצה להסביר משהו מסוים. אני רוצה להסביר משהו מסוים. האדם שיושב מול הים ושואל את עצמו איך אני מתקרב לאלוהים, כשהוא רואה את הסירה טובעת בים, הוא אמור ללמוד מזה איך הוא יכול להתקרב לאלוהים. זהו, איך אני מוציא עצה מזה?
קודם כל על זה שאתה מבין איך זה דומה לך. עכשיו, מה שנשאר, קודם כל אתה צריך להבין איך זה דומה. אתה אומר, הסירה אתה בא בים, אני מתחבר לאלוהים, באנלוגיה. זאת ההצעה. רגע, לא, לא, שנייה. כן, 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 השלב א', שלב א'. להציע לך שתסתכל ותתבונן, זה ההצעה שלי. שלב א', שלב א', קודם כל מצע את הדימוי. ים זה גדול, סירה זה קטן. תראו, אם הסירה הייתה גדולה מהים, היא לא הייתה יכולה לטבוע בתוך הים, נכון? זאת אומרת, יש לנו משהו קטן, שהוא נפרד מהגדול,